אז תשמעו על זה סיפור. סיפור כולם אוהבים, תשמעו סיפור. הרב מפונוביץ' איבד כמעט את כל המשפחה שלו בשואה. וגם את התלמידים שלו שהיו כמו בנים שלו. הוא הקים הרבה מוסדות תורה בפונוביץ', תלמוד תורה, ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, כולל אברכים, מוסדות חינוך לבנות, למדו 2,000 חניכים כל שנה. הכל הפך לעיי חורבות. הכל עלה בעשן המשרפות. והרב מפונוביץ' הבליג על יגונו ונחלץ לקומם את ההריסות. הוא כבר לא היה צעיר, לא בריא. אבל הקים עוד פעם ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, כולל אברכים, ואת בתי האבות של פונוביץ' בבני ברק לעולים. כיתת את רגליו בגולה, חיזר על הפתחים, זכה ליחס לועג ומשפיל. חלק נדו לו על החלומות של ההבל שלו, חלק חששו מהחלומות שלו שהתממשו. חסרים בטלנים. והים קושש דולר ועוד דולר ועוד דולר, ולא רפתה רוחו. פעם שאלו אותו, איך הוא הצליח לגייס כל כך הרבה כסף ולעמיד כל כך הרבה היום כל גדולי הדורות האחרונים, כל הדור, כל אלה הרבנים, כולם יצאו מאצלו, אצל פונוביץ' וגרורותיה ושלוחותיה. שאלו אותו פעם, איך אתה מצליח להיכנס אצל העשירים? הוא אמר, דבר ראשון, שפותחים את הדלת, אני שם את הרגל. צריך, היו תורקים לו את הדלת בפנים. והוא נקש על דלתות ועל הלבבות, הלהיב אחרים, הלהיב את עצמו. אבל מתי הוא נשבר? היה זמן שהוא נשבר. נשבר. חזר ממסע אחד בחצי תאוותו בידו. בדרך משדה התעופה לבני ברק הוא עבר דרך אוניברסיטת בר מינן. וראה שמקימים שם מבנה פאר נוסף מנקר עיניים. עשה את דרכו לביתו של החזון איש, והתמרמר בתסכול. מדוע דרך רשעים צלחה? למה אצלהם הכסף לא נחשב, והנדימים פושטים לרווחה, ומנציחים שם את זכר הוריהם באוניברסיטה? וכי מה? ילמדו זואולוגיה לעילוי נשמתם? לומדים כפירה שם. ואצלנו מתגיים הפתגם של הרמב"ן, כל המקודש מחברו חרב מחברו. בקושי אני מקושש לחם לאכול בשביל האברכים והתלמידים. מה ענה לו חזון איש? ענה לו זיכרונו לברכה באורך רוח, אמר לו ככה, תקשיב, התורה מצווה בעניין ערי מקלט, תכין לך הדרך, ככה היא מצווה. מפרש רש"י, מקלט, זאת אומרת עושים שלטים, כתוב עליהם מקלט, תכין לך הדרך, בדרך כל קילומטר יהיה שלט, יהיה כתוב מקלט, ומציבים תמרורים. ובמדרש אמרו שעל כל מיל ומיל היה תמרור שהורה לכיוון עיר מקלט. יש להבין. למה רוצח בשגגה שצריך לברוח לעיר מקלט לנצל מגואל אדם, עושים לו שלט כל קילומטר? למה לאלה שעולים לרגל לירושלים או לבית המקדש, למה אלה שהולכים לקריב קורבנות לא עושים להם גם כן שאלת ירושלים, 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 ירושלים. אלא אם עולה אדם לירושלים, והוא איבד את הדרך במשעולי הערים, זה לא היה כמו היום שאתה נוסע כביש 4 ואתה מגיע, אתה יודע איך מגיעים. הכל ערים, הכל ערים. אתה הולך בין ערים, אתה לא, אין תמרור. אם אתה יודע את הכיוון, אתה הולך לפי הכיוון, אבל אתה לא יודע את הדרך בדיוק. אם על האדם לירושלים ואיבד את דרכו במשעולי הערים, עד רבה התורה רוצה שיפנה לעוברים ושבים או לכפר קרוב ויספר שהוא בדרך לירושלים, ואז ישאלו אותו על הדרך, כן?
מה, לאן אתה הולך בדיוק בירושלים? ואז יראו שכולם עולים לרגל לירושלים, אז הם יושפעו גם לעלות לרגל, כי ככה התפרסם. אם יש שלטים, לא שואלים אף אחד. אז מי שלא עולה, לא יעלה. אבל אם אתה נכנס אותו לשיחה, הוא אומר, מה, אתה לא עולה לירושלים? יש מצווה עלייה לרגל, בוא נלך ביחד. וככה יוכלו לדרבן עוד אנשים. אבל אם אחד רצח, ואפילו בשוגג, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יפנה ויספר שהוא הרג. כי אם הוא ישאל איפה עיר מקלט, ידעו שהוא רוצח בשגגה. וכל הזמן ישמעו שאנשים בדרך לעיר מקלט. הנה עוד רוצח, הנה עוד רוצח, הנה עוד רוצח. ואז מה יקרה? יסתגלו למציאות של העבירה ולשכיחות של הרציחה, ותשתרש התחושה של זילות לחיי אדם. אז התורה החכמה לא רוצה שידברו מרציחות. אז לכן היא דואגת שיהיו שלטים, מי שרואה יודע, הולך לאן שצריך ללכת, אבל אף אחד לא יודע שזה הוא, ולא יודעים שיש רוצחים ולא כלום. אבל במקום של קדושה, התורה לא רוצה שידעו לאן הולכים, שישאלו ויבררו וידברו וישכנעו. עכשיו מסביר לו חזון איש לפי זה, דווקא משום שאין הבורא יתברך חפץ בחולין ובאוניברסיטאות ובחוכמות חיצוניות, אז הוא נתן להם תומכים שאחד ייתן את כל הסכום בשקט, יותר הם לא צריכים לבקש, כי יש להם את הכל. אבל אם הם ילכו ויגידו שנפתחה אוניברסיטה, מי יש שם ככה ולומדים ככה ועושים ככה, כן, איזה יופי, ומה לומדים? על חיידקים? איזה חשוב, בסדר, כמה כסף? וככה, ויתנו ויתנו ויתנו. אז השם אומר, לא, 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 נסדר להם שיהיה להם לב רחב, לתת להם, ושיהיה להם כמה שהם רוצים, אבל בלי פרסום, כמה שפחות פרסום. אבל אתה, שאתה הולך לעמיד תורה, איך ידעו בחוץ לארץ שיש כל כך הרבה תורה בארץ ישראל? אז אתה תופק בדלת של דולר, שואלים אותך למה? פתחנו כולל. כולל? מה זה כולל? מסביר לו כולל. וכמה יש כאלה? ברוך השם, באיזה ערים יש? כמה? שומע, מה, כזה תורה? כל כך הרבה תורה בישראל? כן, ואתה לא לומד? למה אתה לא לומד? אתה יכול לפתוח גם פה, אתה, וככה מדברים. והתורה מתרבה וכולם מעריכים את התורה, ותוך כדי אתה מדבר איתו דברי תורה, מסכנים, הם לא היו תקועים בחומר כל החיים שלהם, לא ידעו בכלל שהייתה תורה. אז לכן הקדוש ברוך הוא גורם שאתה, אתה תתדפק על הרבה בתים.